אנחנו עושים את הפלא הזה של הקופסה שחוזרת? אז אנחנו לוקחים שתי כוסות קרטון לשתייה חמה, אהבת חינם, ותן חיוך הכל לטובה, אתם רואים, מסר מאוד נחמד. אנחנו עושים חור בתחתית של הכוסות. ילדים קטנים לעשות את זה באמצעות השגחה או סיוע של מבוגר, על ידי שאנחנו לוקחים איזה חפץ שיכול לחורר את זה, כמו שיפוד עץ, אוקיי? ואנחנו לוקחים שתי גומיות, אוקיי? ואנחנו משחילים כל גומייה, אתם רואים? דרך החור. אנחנו בעצם לוקחים קשית או שיפוד כדי שהגומייה לא תברח לנו. אוקיי, כאן תסתכלו, אתם רואים כאן וכאן. ואנחנו עושים את זה גם לגבי הכוס השנייה. כן, אם אתם מתקשים להשחיל את הגומייה, אתם יכולים להגדיל את החור. זה לא חייב להיות בדיוק באותו גודל. ואנחנו מתחילים מהצד השני, כמובן, כדי שיהיה לנו קל להשחיל את אותו גוף שאנחנו נשים עליהם. אני לוקחת בעצם את השיילה, או אפילו טבעת שאתם יכולים להשתמש בה, גוף כלשהו שיש לו מסה שהיא לא זניחה, אוקיי? לא יותר מדי כבדה, כדי שבעצם הגוף הזה לא ייפול ויגע בדפנות הכלי, כי אחרי זה הוא ימנע ממנו לנוע, אוקיי? ומה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מושכים אלינו את הגומייה, כן, אפשר להיעזר בשיפוד או בידיים או בכל חפץ שהוא, רק בזהירות ובבטיחות, ואנחנו קושרים מצד אחד את אותו כן, אנחנו מחברים את שתי קצוות הגומייה, אתם רואים כאן, כאשר כל קצה מחובר לתחתית של הכוס, והנה הכוס נפגשת עם הכוס השנייה, עד שאנחנו מקבלים את אותו קול שראינו. לא מומלץ להדק לגמרי את הקופסה בשלב זה, כי אם אנחנו נרצה לחזק, להדק, לכוון, אז שתהיה לנו את האפשרות, אבל אפשר לשים איזה פלסטר, עזר כזה, מסקן טייפ, ולא להדק אותו כל כך חזק. ועכשיו מה שנותר לנו זה בעצם לחבר את הגלגלים, שאלה הדיסקים שלנו, אוקיי? אני לוקחת את הקשית שמחזיקה לי את הגומייה, ותסתכלו, בעצם היא משמשת לי כמעין מסרגה, כן, שמצד אחד היא כל הזמן תופסת לי את הגומייה, ומצד שני היא בעצם תומכת בדיסק ומדביקה אותו בעצם לקופסה שלי, שתסתובב. ואנחנו עושים את אותו דבר בזהירות, בריכוז רב ובעדינות גם בצד השני. אוקיי, הנה זה. והנה לנו הקופסה שמתגלגלת לנו בחזרה.